אוקיי? הכל צריך להיות מוכן. הצבע עם המשהו החומצי, יש כאלה שאומרים שגם עם חומץ תפוחים, לא משנה. החומצי שלנו זה הטבק, וזה. מה שאני עושה, אני מוזגת פנימה. ושופכת חזרה. נותנת לזה, כן, אני לא רוצה שזה יתייבש. ואז אני בשיא העדינות. נגיעה. והנימיות הזאת קורית. וואו. יואו, איזה אפקט. תשמעו את הוואו גם. גדול. זהו, שזה יכול להיות שזה לא יעשה, זה קצת, כן. למה זה לא עושה את זה? אני לא יודעת. כל חומר יש לו את השיגונות שלו. ומה עושה הכי טוב פה? אנחנו נראה אחרי השריפה הראשונה. אבל זה שוב, זה קורה איפה שיש הרבה סליפ, שהוא לא יתייבש. צריך להיות עבה הסליפ. כן. אז אתם מוזמנים לנסות, לדעת.